כן, אז עכשיו אנחנו הולכים להיפגש עם סוניק שוב, אם אתם זוכרים, שדו נפגש איתו ברדיקל טריין, אז אנחנו בדרך לרדיקל טריין עכשיו. ויש לנו רכבת אחרת לתפוס. כן, מסתבר שלדוקטור אגמן יש רכבת. לכו תבינו! ועלינו לתפוס את הרכבת. סוניק ניסה לתפוס את הרכבת כדי להציל את אליס, אנחנו מנסים לתפוס את הרכבת כדי לטפל באגמן. Let's do this, I only say. כן. Follow Dr. Eggman. He's the Eggman, that's who I am. He's the... וואו, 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 איזה טעות דקדוקית ענקית עשיתי עכשיו. Fail. אוקיי, הנה אנחנו. אני טועה, אגמן. אני קיבי בוט שיכול לרוץ במהירות הכל, ואתה ברכבת. בוא נתפוס אותו שדו. ביי ביי. רואה שדו, אנחנו חייבים להשמיד אותם, אנחנו... אוקיי, אז גם כן צריך מתגים כדי שהרכבת... אבל במקום שפה הרכבת עוד תיגע להשמיד פצצות כדי שהרכבת תבוא, אנחנו צריכים לקלוט הרכבת, להרביץ לה קצת ולהמשיך בדרכנו לתפוס אותה. עכשיו אני מסדיר פה שוב, הלופ פה ממש אוטומטי, אני מקווה מאוד שאתם תוכלו, שלא יקרה לכם הגליט שקרה לי פעם. פאק יו, אני ממשיך. יא! Let's go! וואו. אוקיי. פאק דה רובוטס. בואו פשוט. כן, זה משהו טוב עם שדו, אתם יכולים אשכרה לגרום לו לעוף וככה אתם תדאגו שאתם לא תיפלו כשתנסו לעשות ליידש באוויר. זה שימושי. כן, כן. הנה אנחנו שדו, אנחנו ממש שם. הנה אנחנו. שמתם לב איזה לאט הרכבת נוסעת באמת עד שאתם מפעילים את הכפתור? אוקיי, רוץ שדו, רוץ, אויבים! כן, איזה טרול זה! אוקיי, להרוג אותו, ו... לחלק השני, זוכרים את החלק מקספיד של סוניק? טוב, אז מסתבר ששדו יש משהו דומה, רק שפה אתם, אנחנו רוצפים אחרי הרכבת ומנסים להשמיד אותה עם אופנוע. אופנוע שזז כמו סבתלה. וזה פחות מרגש ממה שזה נשמע. So. Okay. אם אתה אומר. אני מקווה שהוא גם ימשיך לרוץ בסוף המשימה הזאת. כן, רואים איזה מהיר? קבבנגה! אאוץ'. וואו. אוקיי, פאק את. אל תדאגו, יש עוד אופנוע באמצע. אם פספסתם את הזה, לא הכל אבוד, עדיין יש סיכוי. ואלא אם כן, שדו נתקע ככה. מזל שתפסתי את זה. אוקיי. אוקיי. תפסנו. עכשיו בואו נקווה שנצליח
אוקיי, יאללה, ארסנל להתחדש. זהו. וואו. שדו ישר. זהו, סיימנו. זה הקרוב. נייס. הולך לי עם הסיפור של שדו. חבל שהוא לא צריך לקנות כל כך הרבה נעליים כמו סוניק, אחרי... כל השדרוגים של השדו בתכלס זה שדרוגים לקאוס בוסט והם חסרי ערך. כי כפי שהקאוס בוסט מועיל רק בשלושה מקרים. הסלעים ושני הבוסים של מפליס, כן. נכון, ספוילר, נלחמים במפליס גם בסוף הסיפור של השדו. לא סיפור אבל. זה לא היה מצחיק, אגמן. כן. ועכשיו אנחנו הולכים לראות סצנה שאולי תראה לכם די מוכרת. זו הסצנה היחידה שמופיעה בכל השלושה הסיפורים. ומכיוון שהיא קרתה, אני מרגיש חופשי לדבר עליה. אז כן. היי, זוכרים אותו? כן, הוא החדש. אבל אני לא המתג הרוע ודדדדה. אוקיי, כבר ירדתי על הסלו מושן הזה, אין לי מה להגיד. סתם כמה, איזה פעם זמן ענק היה בין הווק לפרינצס? הנה, מה הוא הולך לעשות בדיוק? להעיף לו כפה? מה זה? מה זה אמור להיות? אפיק פוז! בטח כבר ירדתי על הדבר הזה, אבל ש... כן, וסוניק מתעלם לגמרי מהסיפור המרכזי. וכן, זוכרים את הקרב שהיה לסוניק נגד סילבר? עכשיו יש אותו עם שדו. אז כן, you know what, אתם יודעים מה זה אומר. It's no use! כן, הוא אומר את זה גם פה אני חושב, אבל אמי, כבר דיברתי על המים הזה, אתם יודעים מה זה. So, אני מרגיש חופשי פשוט לכסח אותה צורה. ברגע שהמסכתינה ייגמר. כן, כמו עם סוניק, תגררו אותו דברים שהוא הולך לזרוק עליכם ו... שומעים אותו ו... וופ! בדיוק אותו הדבר כמו עם סוניק, לא סיפור. כן, אין לי מה להגיד כבר. או, הנה הזדמנות טובה. כן, עשינו כבר את הקרב הזה, זה לא... ואפיק פייל בלי לתפוס את הטבעת.
יא סילבר, בוא נעשה את זה מהר, יש לי לוח זמנים. זהו, גמרנו אותו. די, די, די. כן, ועכשיו לאחת הסצנות המפורסמות יותר במשחק. אחרי... אודס! אם היה לי כל כך הרבה כסף גם במציאות. משחק, לא אכפת לי מהמדליות הארורות האלה. בואו נשמור. כן, אז כמו שאמרתי, אנחנו עכשיו באחד הרגעים המפורסמים ביותר. בוט טו דה הד! Or do I? Nah, you can. Give up! It all depends on me! Can't lose! Not when I'm so close! Chaos! Chaos! איזה צירוף מקרים, גם סילבר יכול לעשות את זה, כל קיפוד פרט לאמי יכול לעשות את זה מסתבר. דן דן דן! מה שני סצנות נפרדות בלי מסך טעינה בין... וואו! אני חייב להגיד משחק, אתה מרשים אותי. אז כן, אנחנו עכשיו חזרנו 10 שנים אחורה לראות מה קרה לפני 10 שנים בנוגע לפרויקט סולארס. כן, אז... מפליס ואיבליס הם בעצם סולארס.
קח את זה כבר.